שלום חברים, אנחנו עכשיו בקטע של הפלייסטיישן המגניב ביותר. תסתכלו איזה זאב נחמד, בואו נלטף אותו טיפה. יש מאחוריי טורף, מעניין מי זה הטורף. בואו נלך לבדוק. וואלה, זה צ'יטה. שלום צ'יטה, היי, למה את רודפת אחרי הזאב שלי? יכלתי פשוט לעשות לה אולי את זה. חזירה היא הרגה. יש כאן, נקרא לנמיה. נמיה בוי. או שזה סמור. סמורי קטני. בוא נלטף אותך. בוא נלטף, רק אני אגביה את הטלוויזיה. בוא סמורי. טוב, אתה רוצה להיות טוב. זה הדבר הזה, זה בודק. הנה נגיד יש כאן חבל ואני לא ראיתי, הנה, זה אומר לי שיש כאן חבל. גם זה אומר לי אם יש כאן חיות. הנה בני אדם, בוא נציל אותם. בוא נביא את הזאב טוב הזה, כי אפשר תמיד להשיג אותו. אבל זה לא משנה, יאללה בוא נמשיך. הם מפחדים מהזאב. אני לא רוצה להזמין את הדוב הכי ענק, בגלל שהדוב הכי ענק, אם הדוב הכי ענק יהרג, הלך עליי. התחילו. טוב, אני עזבתי כאן.